אז היום אני אעשה לכם הדרכה על ציפורניים, ולא בלק, אלא במדבקות של סלי הנסן. לי יש מספר 360, קוראים לזה Laced Up. זה דוגמה של תחרה, שחור ובז', ממש ממש יפה. והדבר הזה אמור בעצם להחליף, נראה לי, את הג'ל. זה אמור להחזיק עד 10 ימים. אני אבדוק את זה, אני אעלה תמונות לבלוג שלי, שאני אשים, אני אשים למטה עכשיו את הקישור, זה awbmakeup.com, אתם כבר יודעות. אני אשים שם תמונות במהלך הימים לראות, באמת, להראות לכם אם זה באמת מחזיק זמן, מחזיק לאורך 10 ימים. טוב, אני לא יודעת מה יש לי היום. אם זה יחזיק מעמד, זה יהיה ממש ממש מצוין לנסיעות, וגם בגלל שאפשר לעשות באמת דוגמאות, כל מיני דוגמאות מיוחדים, זה מגניב לאירועים ודברים כאלה, כי באמת לא צריך ללכת למניקוריסטית, ואפילו משהו כזה כמו התחרה יהיה מאוד מאוד קשה למניקוריסטית לעשות. אז זה ממש מגניב. אז אם אתם רוצות לדעת איך בעצם להדביק את המדבקות האלה, תישארו איתי ותראו איך עשיתי את זה. אז דבר ראשון, ככה נראית הקופסה בעצם, ואני אפתח את הקופסה, נראה לכם מה יש בפנים. בעצם אנחנו מקבלים משייף קטן עם שני צדדים, ג'אנגו תהיה בשקט, שתי חבילות ומקל בשביל לדחוף את הקוטיקולות. אז בעצם אני לוקחת את המקל ואני דוחפת את האור שבסוף בסוף הציפורן בשביל שיראה כמה שיותר טוב. לוקחת את הצד הוורוד ומשייפת, עושה את הצורה שאני רוצה, ועם הצד הלבן אני בעצם מחליקה את שטח, פני שטח הציפורן בשביל שזה ידבק הכי טוב שאפשר. אחר כך אני מוצאת בעצם את הגודל המתאים ומורידה את הפלסטיק שמגן על הדוגמה ומקלפת את זה, פה זה קצת הסתבך לי, אבל מקלפת את זה בעדינות בשביל לא לקרוא את זה מהנייר שברקע, ובעצם מרזיקה את זה על הציפורן, מתאמת ודוחפת לכיוון למעלה או החוצה בשביל שזה ידבק טוב ושלא יהיו בועות, ומורידה את מה שנשאר, ועם הצד הקשיח של המשייף בעצם משייפת את זה בשביל שיתאים בול לציפורן. וכמו שאתם יכולות לראות, צריך טיפה לעזר גם באצבעות ופשוט לקרוא את זה מאוד מאוד בעדינות, ומשיגים את הצורה הרצויה, בודקת שזה לא חד בפינות, והנה ככה נראית. אז בעצם יש שתי חבילות בשביל שיהיו כל מיני גדלים, אז כאן בעצם אני מוצאת איזה תואמת לאצבע הזאת ועושה את בדיוק אותו דבר. פה כבר קראתי את זה ממש טוב ושייפתי את זה כי כבר איבדתי סבלנות, הדבר הזה די לקח לי די הרבה זמן, אז פשוט המשכתי, עשיתי את כל האצבעות וככה זה נראה. מקווה שאהבתם ונתראה בסרטון הבא. ביי.